ברך שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא ראשון ואחרון, ובלעדיו אין אלא מידת הבינה וחסד, שברך לאבותינו הקדושים ותורם ברכו, בעלי הברכה השלטית של הפצת המעיינות, יזכו לאריכות ימים, שנים טובות, לימוד סוף השמחות, עוד ינובון בשיבה, שפע וברכה, וכן ירצו ונאמר אמן. השיעור היומי תרמ"ה, מעלת השומע תורה מצדיק אמת, אומר רב הקדוש האוב רבי יורם מיכאל, לזכותו יגן עלינו. הרבה אנשים בהתחלה מתקרבים לדעת והמשמע שיעורי תורה, לאו דווקא מפני שהם רוצים ממש להתקרב להשם, אלא מפני שעוברים עליהם כל מיני איסורים, חוסר בריאות, פרנסה וכדומה, ומצפים שעדי ההתקרבות שלהם פסקו מהם האיסורים הללו. האמת היא שכל מה שהשם מביא עליהם את האיסורים זה רק כדי שתהיה להם סיבה שתאלץ אותם להגיע לשיעורי תורה והתחילו לשמוע מה השם רוצה מהם. הם מצידם היו ממשיכים מדרכם ללא שמירת תורה ומצוות, אבל כשחרב חדה מונחת על צווארם, הם פשוט מפחדים על אורם, ומוכנים לעשות הכל כדי להתנצל. משל, מה הדבר דומה? לשועל שתמיד היה נכנס לכרם של ענבים, ועושה שם נזקים רבים. ביום מן הימים החליטו בעלי הכרם לשים קץ לדבר. הם חייבים לתפוס את השועל ואימא. שם כך, המתינו בעלי הכרם מקום מסתור. ותכף כשזיהו באופק את דמותו של השועל החצוף, פתחו אחריו מרדף. שועל ניסה להימלט כל עוד נפשו בו, שראה שחוטפים מזריזים ממנו, קלטה עליו רעב, החליט שמוטב לעשות עצמו כאילו הוא מת. ככה הניחו הרודפים לנפשו, חשב על עצמו, שכב על הארץ, סגר את עיניו, כמעט לא נשם, בעלי הכרם הגיעו עד אליו, כשראו שמת, שמחו שמחה גדולה. האמת היא שגם השועל שמח בשמחתם, כבתו שקט הניחו אותו לנפשו, אך לא ככה היה הדבר. לפתע התחילו הרודפים לדון ביניהם, איזה תועלת ניתן להפיק מגופתו של המסכן זה, כפיצוי מועט לפחות אותם נזקים שסבלו ממנו בעבר. אחד החליט לקחת את הזנב המפואר שלו, כדי שישמש לו מחזיק מפתחות. ללא כל שהיה נתן מספריים חדות, גזר בכוח רב את הזנב, הוא הועיל לשועל המסכן, כמעט שכבר פחה נשמתו ממנו, הוא עזר תחזיק את עצמו בכל הכוח, ולא ניתר ממקומו מעצמת הכאב. המשיך להעמיד פנים של מת. אחר מכן החליט אדם נוסף לעקור את שינו של השועל, משום שביתו העיקר סובלת מאוד מנדודי שינה. פעם שמע באיזה שיעור תורה שמשיג לשן של שועל בכלל צווארה, אמת שתניח את הראש על הכרית, תירדם, כמו שכתב הרמב"ם בפרשת משניות, ושן של שועל יעשה לשינה. הוא שיקח שן של שועל חי ויתלה אותו על מי ש... אולי שלא מסך ראשון, מי שערך שנתו תקיץ. ערך שנתו תקיצו, אם לוקח מישהו על מת, יעשה להפך. כאילו אם ישן הרבה מדי, אז תקח מישהו על חי, אז הוא יקום חי, הוא יתעורר מיד. אם לוקח מישהו על מת, יעשה מצב הפוך. כשהוא ירדם, הוא ירדם מיד. טוב? אז הוא ניצל את ההזדמנות. שלקח את צוות, לקח בכוח, הקר שין של השואה סובב אותה מצד אחד, צד, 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 מאמץ לא מועד, בום, התלשה במקומה. אוי לשואה על המסכן שכמעט, באמת כבר לא נותר בו רוח חיים, אך מה יעשה לו אם יצעק, גאולה רצון שהוא חי, ואז אוי לא עוד נשום. שאין כוחותיו ימשיך להעמיד פנים שמת, בטוח שכעת כבר הסתיימה מסכת איסוריו. והניחו רוצים לנפשו, עכשיו טעה, באדם שלישי החליט לשפוט את עורו של השועל, על מנת לעשות אותו שטיח נעים, תוך כדי שהתייעץ עם חברה בסדר כדי לעשות זאת, הבין השועל שעומד לקרות לו, כעת כל יחוב שום פי נשאר אדיש, היום שתומה עליו את עורו באמת הוא ימות, לא כל שאין תר השועל במקומו, הוא ברח בשביל כוחות במהירות גדולה, עד שנעלם מעיניהם של בעלי הכרם בציל חייו. משל זה מונה מאוד משעשע. אבל הוא נוגע להרבה מאוד אנשים, הרבה אנשים סובלים מכה ועוד מכה, פעם הפרנסה, פעם שלום בית, פעם חינוך הילדים, בכל זאת, הם מענים להתעורר ולשוב בתשובה. משום מה, הם מעדיפים להחזיק מעמד בשביל כוחותיהם ולא למלט מהמקטרגים הרבים, שמבקשים את נפשם, רק אשר מגיע עליהם מכה קשה, מסכנת ממש את חייהם, רק אז סוף סוף הם מחליטים לזוז כבר, לעשות מעשה טוב. שיציל אותם. התשובה שהם עושים באותו רגע, אמנם אינה לשם שמיים, שהרי
אם לא הייתה סכנת חיים מרחפת על ראשם, הם ממשיכים בדרכם ולא שווים מתשובה כלל. אך בכל זאת, מקרים רבים, כיוון שמזלם של אנשים אינו שפר עליהם, אולי גם זכות אבות עמדה עליהם, זכו להתקרב לצדיק אמיתי. בידי שבאו לשיעורים שלו באופן קבוע, והזינו לדברי קודשו, זכו להסתופף בסופו של דבר לשוב בתשובה שלמה עמוקה דילי באשם שמיים. כשיהודי שומע דברי תורה מצדיק אמיתי, ירא שמיים, הדברים נכנסים לעומק ליבו, נותנים לו כוח לשנות מסכת חייו לתורה. שכן פעם הוא שומע בשיעור על חומרה תסרוגזם, פעם הוא שומע על חומרה דיבור השקר, שקר אחד דוחה מהפרנסות, פעם שומע מעט שמירת הקדושה והצניעות, שהשכינה שורה על ידי הצניעות באדם, בבית, בעולם, פעם שומע על מעלת קדושת שמירת השבת, כי ישמר השבת אל ישמרני, שכול השבת קרא התורה כולה, וכדומה, בכל פעם מתקן עוד דבר ועוד דבר, שנעשה בתשובה אמיתי. הרבה פעמים אדם יושב בשיעור של החכם, והדבר נוגע בדיוק בדברים שאותו אדם צריך לתקן. הוא מתפלא, חושב לעצמו, איך החכם יודע על מעשיי, שמה אחד עם הקראי, שינה עליי, אולי מישהו דיבר עם הרב, אך האמת, שהחכם בכלל לא יודע מה אתה צריך. לקדוש ברוך הוא שם בפיו של החכם בדיוק את הדברים שכל אחד ואחד מיושבים צריך לשמוע בקהל. החכם הוא צינור, בגלל שהוא צינור הוא זוכר שהשם יתברך שם בו דברים, זה נקרא סוד ועשים דבריי בפיך, לא ועשים דבריך בפיך, ועשים דבריי בפיך, דבריי שלי של השכינה של קודשי בריך הוא בפיך, כי החכם הוא צינור לגלות את אור השם ודבר השם בעולם. ידי השיעורים שאדם שומע מהחכם, מצדיק אמת, הוא מתחיל להכיר באמת, יש לו הרבה מה לתקן, הרבה מה לשפר, ולא כדאי שהוא יעלה ככה למעלה אחרי 120, שלא יתבייש למעלה, אז מה הוא עושה? מי מעשים לא טובים, רגיל בהם, כל מיני הנהגות, כל מיני טעויות מעבר, אז הוא מתחיל לסדר אותם. יש אנשים למשל שרגילים לחוץ יד בר מינה, אנשים שמו לאישה, כל מיני מצבים. פתאום שמעו שדבר הזה מסוכן מאוד, אדם נוגע בשלוש שלו, אפילו נגיע באלמה, מביא מיטה על עצמו. כמו שמודרה שרבה, פרשת את זין, מי שנוגע בשעה שינה שלו, מביא מיטה על עצמו. שנאמר כי רבים חלילים מפעילה, בגלי ירדות מוות, שהצעדה יתמוכו, אסור. מתחילים להימנע מכך. גם נשותיהם מתחילות להימנע מחוציית כל מיני גברים, כל מיני ערבוביה. דברים שהם פשוטים, אבל הם חמורים מאוד. כעת אורך סעודת השבת, פתאום בתוספת אור, פתאום הבית מתקדש יותר, שונה מה שהיה בעבר. בעבר היה מסיים, הוא אוכל כמו בהמה ויש הרי עיתון ביד, כמו שכבוד הכל כמו איזה מסעדה, פה פתאום מסעודת שבת יש שעתיים שלוש, דברי אלוקים חיים, דברי תורה ושמחה וקדושה ודויקות והתעוררות. נצאים מלמדים שהתורה שאדם שומע מהחכם, משנה אותו לטובה בכל תחומי החיים. הם בדברים שבינו לבין קונו, והם בדברים שבינו לבין חברו, רק תלוי איזה תורה אדם שומע, כי התורה הוא כמו מאכל, אדם שאכל מאכל טוב, ירגיש טוב אחר כך, אדם שמחילה מהכבוד אכל מאכל מקולקל, בלתי נמנע שלו כאבי בטן, זאת אומרת גם בתורה, שאדם יודע מה ללמוד, ממי ללמוד, הוא הולך ללמוד השם שמיים, שמר דברי תורה נקיים, החכם צדיק וירא שמיים, שכל תורות יהיה רק לשם שמיים, זוכר כשהוא רק נשאר בריא, למשתנה לטובה בכל דרכיו. אבל, וכך גם יש תועלת, ילדיו ילכו בדרך השם, יתקדשו ויתארו, וזו נקודה מאוד מאוד מהותית. לכן יש רואה אדם שהוא זהיר מאוד בדרך הנפלאה היקרה הזאת. האור הגנוז, א', לפעמים הסיבה שהקדוש ברוך הוא מביא על אדם הרבה איסורים זה שילך לרב, לבקש ברכה מרב צדיק, והדרך הקשיב לשיעורי תורה, בעקבות כך התחזק ויחזור בתשובה. כאשר יודעים שמה דברי תורה מצדיק אמיתי ויראה שמיים, הדברים נכנסים ללב ונותנים לאדם כוח לשנות את החיים שלו לטובה. משום שהקדוש ברוך הוא עושה בפי של הצדיק בדיוק את מה שאותו אדם צריך לשמוע, כדי שהאדם יתקן מה שצריך לתקן, כך ישתנה את כל הרגילים הלא טובים שלו ויתקן אותם לאט לאט עד שיתקן את כולם. יפה. אז היום למדנו פרק חשוב מאוד, אם רוצה שמחר, תפרש מבוא, זה השיעור האחרון של החוברת הנפלאה והיקרה, חוברת ג' אם ירצה השם, מיד נתחיל חוברת ממדלת. חזקים וברוכים, שם עמכם גיבור החיל,
תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, סוף השמחות, אמן כן יהי רצון.